מוזיקה צוענית, לא? מצד שני אפשר לומר שגם אין דבר כזה מוזיקה צוענית. לא קיים דבר כזה מוזיקה צוענית נטו. אף אחד לא יודע איזה מוזיקה הייתה לצוענים לפני שהם הגיעו לארצות אירופה. ברור שהיה להם, כי הם עם מאוד מוזיקלי, אבל אף אחד לא יודע מה היה להם. התכונה הכי בולטת של הצוענים זה שהם תמיד ידעו להתחבר לתרבות המקומית של אותם מקומות שאליהם הגיעו. התחברו למוזיקה המקומית וכך נוצרו דברים, דברים בעלי משמעות מאוד גדולה. כמו הפלמנקו בספרד, הצ'רדש בהונגריה וכך הלאה. אתם יודעים, לא פעם שאלתי את עצמי, מה הקשר בין המוזיקה העממית הרומנית שעליה אני גדלתי עד גיל 10 לפלמנקו שאליו נמשכתי אחר כך? אין דמיון, אין. הדבר המשותף זה הרוח הצוענית החייבת בשניהם. ואנחנו רוצים כעת לבצע שני קטעים אינסטרומנטליים. אחד שהוא בא מהמוזיקה הרומנית, ואחד שהוא בא מהמוזיקה הספרדית. אחרי הקטע הרומני כבר תרגישו שחסר לכם משהו. ואחרי הקטע הספרדי כבר תבינו שאין סיכוי לקבל את זה בחזרה. טוב, קדימה, בואו נעשה את זה. אני חייב לשבת, אני לא יכול לנגן בעמידה. גם גיטרה אני גנתי בישיבה כך ש... אין זו בעיה, אני יושב. עכשיו שיר צועני. אבל לא סתם שיר צועני, המנון הצוענים. הנה, ידעתם שלצוענים יש המנון. אין להם מדינה, אבל יש להם דגל ויש להם המנון. כל עוד הם לא רוצים מדינה, לאף אחד זה לא מפריע. השיר שנבחר להיות ההמנון של הצוענים זה שיר שנקרא ג'לם ג'לם, בשפת הרומן, בשפת הצוענים. והשיר הזה אומר, טוב ללכת, ללכת ולפגוש עוד בני רומן מאושרים, למרות שלילדים שלהם אין מה לאכול. זו רוח הדברים פחות או יותר. אז אנחנו נבצע עכשיו את ההמנון של הצוענים, זה המנון, אבל אתם לא חייבים לקום, אפשר לשבת. לא, מאסטרו, בוא נעשה את זה.